טרנט ג'קסון לא עשה שום דבר בינתיים. הנה הוא הולך לסל, עושה את הספליט, יד ימין בחוץ, תראה, תראו. נותן את זה לרוץ, רוץ שוב מסובב את שוברוביץ', מעביר מימין ומשמאל לימין ומסיים את זה יפון. רוץ לקח את כל אשקלון עליו חלמיש פרונט היה לו את המסירה הקלה לרוץ מימין אבל אתה נותנים על רוץ שעושה את העבודה עם כל בליגה העליונה מאז הקורונה